אומרים רבותינו, מי שרוצה שיבקש, ויבקש בזכות הרצון שלו, וכל דבר שאין לו, וכל דבר שחסר לו, ובמיוחד שיודע שמידותיו ותבעיו ותאבותיו קשים הם וחשוכים הם, יבקש מהקדוש ברוך הוא שאור הנר, אור חנוכה, שעומד ליד הפתח של הבית, בזכות האור הזה יפתח לו את השער לצאת מהחושך, ויצא לאור. מה יש בפתח של הבית? מה יש בצד השני של חנוכיה? מזוזה! אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תרצה ואתה תשב ואתה תבקש, ויום אחד שתבין שהרצון שלך להתקדש ישתלם לך, מה כתוב במזוזה? שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. רק כשאתה תבין שיש השם אחד בעולם, רק כשתבין שהכל מני והתורה שלי מתוקה, ולחיות איתי זה לחיות בגן עדן בעולם הזה, אני אוציא אותך מחושך לאור. אבל אם אתה מדומיין שבחוץ יש יותר טוב ממני, אם אתה חושב שלחיות בלעדיי זה יותר כיף ממני, אתה עדיין בחושך ממני. לכן אומר המהרש"א, מהו הפתח? הפתח שיוצא מפתח הבית ישר רואה את המזוזה. ומה יש במזוזה? יש בה את אהבת השם, ואין אהבת השם גדולה יותר מלעשות שיעור תורה, או ללכת לשיעור תורה, או לזכות את הרבים, או להיות מזכה את ישראל להתקרב לאביהם שבשמיים. כי זה האור האמיתי. איפה יש אור אמיתי? אל תקריא אורה אלא תורה, שתורה היא אורה. ליהודים מה הייתה? אורה ושמחה וססון ועיקר. מי לא רוצה שיהיה לו ססון? מי לא רוצה ועיקר? מי לא רוצה אור? אומר הקדוש ברוך הוא, יש אור רק בתורה. אם באמת תקיים אותה, אם באמת תעשה אותה, אם באמת תאהב אותה, אם באמת תחיה אותה, ואם תחיה אחרים איתה. כי כל פעם שיש צרות לאנשים, לאן הם באים? לרב, לאור, לשיעור. מה מחזק אנשים להישאר חי? שיעור תורה כמו שהזמין פה היום רבי יצחק הקדוש ברלשבילי, שעשה לכם פה שיעור באשקלון. שאם יש פה אנשים שעכשיו בחושך, בקשיים, אז הם למדו שבחנוכה הולכים מבקשים, ובעיקר רוצים. להוציא את החושך מהחיים. מי גרם לזה? מי שימח פה אנשים? מי שהכין את השיעור הזה? מי שבזכותו יש פה מצלמות? מי שבזכותו יש פה את הצוות הזה? וזה הולך לעבור עריכה ולעלות מחר לכל הערוצים ולהיות מול אלפים אלפים שהולכים להתחזק כמוכם פה, כמו שאתם יושבים פה, ככה השתבח שמו, ככה שומעים את השיעור הזה. כך בן אדם הכי עצוב בעולם, לך תגיד לו בוא לשיעור תורה, תראה איך הוא נהיה שמח. כך בן אדם הכי מתוסכל בעולם, תביא אותו לשיעור תורה, תראה איך יש לו פתאום תקווה. תכף לוקח אותו לרב, הוא קבל ברכה. יוצא מבסוט. האדם שנפגש עם איזה זמר, אולי הוא עשה איתו תמונה, אבל לא עשה לו הקלה. אדם שבא לרב, נהיה לו הקלה. אדם שבא לבת כנסת, נהיה לו פתאום הרגשה טובה. אדם שבא לשיעור תורה, נהיה לו אור. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, בזמן שהכל חשוך בעולם יש מקום אחד עם אור. זה הבית מדרש שלי. זה איפה שיש את החנוכיה. זה איפה שיש את המנורה. זה איפה שיש את הקדושה. פה יש אורה. פה מקבלים כוח להמשיך לחיות. היה אדם יודע מה שכר הזיכוי הרבים. היה משקיע את כל ממונו ולווה ולוקח ועושה כדי לזכות ישראל. להתקרב לאבינו שבשמיים. כי אין אור יותר גדול מלזכות ישראל. אין יותר גדול מזה בעולם. זה אתה לוקח אדם, הופך אותו משמאל לימין. מאדם למטה בקרקע, מעלה אותו למעלה להיות בשכינה. לוקח אותו מחושך, נותן לו אור. מה יכול לעשות את זה? שיעור תורה. להחזיק בתורה. כמה אתה משלם בחוץ, זורק בחוץ כסף, זה. לך תעשה זיכוי רבים. לך, מה זה כסלו? פתח את הכיס שלך ואת הלב שלך, אומר הקדוש ברוך הוא לאבא שבשמיים. כיס לב! זה כיס ולב. בוא נראה הלב שלך לאן פותח את הכיס. אדם שאוהב שטויות ושם את הלב שלו, אלפים הוא שם על מסעדה. אלפים הוא שם על יציאה. מאות אלפים על רכב. זה מה שאתה אוהב, אומר השם? תתתי לך מאות אלפים, למה אתה שם אותם? תראה רבי יצחק פה הצדיק, מה הוא אוהב? הוא אוהב את התורה. הוא אוהב את הזיכוי הרבים. הוא שם את הכוח שלו היום פה להביא את כולכם היום פה לכאן. שיושבים פה, השתבח שמו לעד מאות אנשים. מי גרם לזה? רבי יצחק הצדיק הזה. וכל אחד שמזמין שיעורים, כל אחד ש...
מארגן שיעור תורה. כל אחד שמזכה את הרבים. כל אחד שיוצא, עושה, למען שלעם ישראל, יהיה אור בתקופה של חושך. אולי קצת נלך ימין, השם עושה חיל. אם אשכחך ראשון, תשכח ימיני. בתקופה שהכל שמאל. בתקופה שהכל הפך להיות פה יוון. אומר הקדוש ברוך הוא, תביא חבר. תביא חבר לשם תורה. יש לו קושי? אל תציע לו בוא, קח סיגריה טובה, קח איזה שחטה. בוא, אני אקח אותך לאיזה מקום. בוא, נסדר לך איזה רב יברך אותך. לא! תביא אותו לשיעור תורה. תביא אותו לשיעור תורה. תראה איך הוא יוצא עם אור על הפנים. איך הוא אומר, אחרי השיעור הזה הצלת אותי. השתבח שמו לעד, אני יוצא משיעורים, כמה אני, איזה כיף, איזה כיף. אני, זה הסיפוק שלי אחרי השיעורים. זה החיים שלי, מה יש לנו בחיים אנחנו? אני, השיעורי תורה. אני יוצא משיעור תורה, ואני אומר לי, אתה לא יודע מה עשית לי. אולי היו פה 300-400 איש רבנו. אבל לי אישית, באת בשבילי, אני אומר לו, מה קרה? אומר, לפני השיעור תורה, אני החלטתי שאני שם קץ לחיים. בזכות השיעור הזה, אני מאמין שאני אחיה עוד כמה שנים. אתה לא יודע מה אתה עושה לבן אדם בשיעור תורה. באו לי אנשים, אומרים, נשמע, אני 16 שנה דיברתי עם אבא שלי, 16 שנה. שמעתי שיעור שלך על אבא. רצתי לאבא שלי, רצתי לאבא שלי, ביקשתי ממנו אבא סליחה. אומר, בזכותך, הצלחתי להגיד לאבא שלי סליחה. יומיים אחרי זה אבא שלי קיבל דום לב בשינה. רק רציתי לבוא להגיד לך תודה רבה, אני ניסיתי להשיג אותך להשכרה, היית מלא. אבל להגיד לך תודה שיומיים לפני שאבא שלי נפטר, הספקתי לבקש ממנו סליחה בחייו. מה גרם לזה? מה, ברכה מאיזה בבא מתונף? מאיזה רואה בקפה או רואה עתידות, אימך שאימא? שיעור תורה, זה אור אמיתי. זה משנה אנשים, זה מזעזע. זה לוקח אותך משמאל לימין, מלמטה למעלה. מבפנים לבחוץ, מבחוץ, זה משנה אותך. זה שיעור תורה, זה חנוכה. באנו חושך לגרש, בידינו אור ואש. מה זה אור? אורה זה תורה. ואש זה אהבת התורה. אני אש לתורה. האש שלי תוקד, אומר רבי נחמן. רבי אתה משיח. האש שלי יהיה בוער בכל העולם. אומר רבי נחמן, כל מי שמזכה את הרבים, אני רבי נחמן, אני איתו עד 120. בא אליי, לא בא אליי, אני איתו. למה? האש שלי זה אש של התורה.